טוב, אנחנו נלמד היום עוד קטע ממי השילוח, רבינו הקדוש, רב מרדכי יוסף, ברב יין כמישביצה. וזוכרתו אס השם אלוהיכו, כי הוא הנויסין לכו כויח לעשוי ספויים. אומר הפוסוק, תזכור את הקדוש ברוך הוא, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. הוא זה שנותן לך את הכוחות, כל ההצלחות, חיל, עושה חיל, וישראל או יישא חויל. לעשות חיל זה להצליח. כל הצלחה שיש לאדם, שהוא עושה חיל, וזוכר אותו אס השם אלוהיכו, תזכור את הקדוש ברוך הוא, תזכור את השם אלוהיכו, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. אומר האישביצר ככה, זהו עיקר, זהו עיקר, זה עיקר העבודה של האדם, לזכור את הנותן בכל דבר. לזכור, זהו עיקר, לזכור את הנותן בכל דבר. לזכור את הקדוש ברוך הוא, את השם אלוהיכו, כי הוא הנויסן לכל כויח לעשות חיל, כי הוא לזכור את, את הנותן, את זהו עיקר, לזכור את הנותן בכל דבר. הוא אומר, מביא כמה ראיות לזה, הוא אומר ככה, כמו שמוצאינו, שכסיד במייסרס, לא יעברתי ממצווי סכו ולא ישוכחתי. כך כתוב, לא יעברתי ממצווי סכו ולא ישוכחתי. זאת אומרת, לא עברתי ממצוותיך שקיימתי את המצוות הנהוגות בזה. ולא שכחתי מה הכוונה, אומרת הגמור בברוכת דף מעומד בייס. לא עברתי מלבורכךו ולא ישוכחתי מלהזכיר שמחו אולוב. זאת אומרת, וזה דבר שהוא כלל בחיים. בכל אבוי דס אודם בחיים, בכל דבר שמגיע לבן אדם, לזכור את הנותן. זאת אומרת, אל תהיה כזה שמקבל, וזהו, שמח במה שקיבלת. לא, קיבלת? תודה לנותן שנתן לך את זה. תזכור מי הנותן שנתן לך את זה, ותודה לו על מה שקיבלת. וזה חלק מאוד מאוד חשוב ב- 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 בחיים של האדם בכלל, כי בסופו של דבר זה קשה. אנחנו רואים פה על העניין של להגיד תודה. והעניין של להגיד תודה הוא דבר לא פשוט. למה? כי יש לנו את הכלל הידוע, שזה מוכר בשם רבי יצחק קוטנר, אבל זה נמצא כבר לפניו, שתודה מלשון הודעה באשמה, ותודה מלשון תן תודה להודות על תודה רבה, כן? תודה רבה, שתיהם קרובים מאוד. זאת אומרת, הודעה באשמה והודעה על מתנה, שתיהם קרובים מאוד בביטוי שלהם. זה תודה, זה נקרא תודה, זה נקרא תודה, זה נקרא הודעה וזה נקרא הודעה. הודעה, הודעה, עם א', כן? הודעה. שתיהם נקראים בלשון הודעה. מה באמת הקשר ביניהם? הקשר הוא שבעצם הם נובעים באמת מאותו מקום. כי כשאדם מודה לחבר שלו על משהו שהוא נתן לו, הוא ברובד מסוים מודה, כמו מודה באשמה, הוא מודד בחיסרון שלו, כן? יש הודעה, הודעה על, ויש הודעה ב, כן? אני מודה לך על שנתת לי, ואני מודה לך ב, זה שזה שייך לי. אני מודה ש, כן? אני מודה ב, מודה ש. מודה שחטאתי, מודה שפגמתי, מודה שעשיתי, מודה שגנבתי, מודה ש. כן? מודה באשמה. ולעומת זאת יש מודה על. אני תודה על, תודה על. תודה על החיים, תודה על הכסף, תודה על המתנה, תודה על השוקולד, תודה על. עכשיו, בהודעה על והודעה ב, או ש, יש שוויון, יש איזה משהו דומה ביניהם. כי כשאני מודה למישהו על משהו שהוא נתן לי, אני בעצם מודה שמעצמי לא היה לי את זה, רק היות והוא נתן לי את זה, לכן יש לי את זה. לכן יש פה הכרת החיסרון. בוא נקרא לזה לא רק הכרת החיסרון, אלא הכרת הטובה. בסדר? תמיד זה הולך ביחד. בעצם זה שאני מכיר טובה למישהו, אני מכיר בחיסרון של עצמי, ולכן אחד מהדברים החשובים באבוידה של האדם, עיקרה באבוידה של האדם, זה לזכור את הנותן בכל דבר. לא להתייחס לזה כאילו זה הגיע אליי משמיים, כאילו זה נפל עליי, לא יודע מאיפה, אלא לזכור את הנותן בכל דבר, לזכור את הקדוש ברוך הוא שהוא אנו יסיים. וכמו שמצינו במייסרס, לא עברתי מצטרך לא ישוכחתי, לא עברתי לברכך, ולא ישוכחתי מלאז גרשימך אולוב. ואפילו בדברי תורה, אומר האיש ביצר, ואפילו בדברי תוירו, אם אין האדם זוכר נויסין התוירו, אין תורתו נחשבת לכלום. אם אין האדם זוכר נותן התורה, אין חוכמתו נחשבת לכלום. טוב, פה זה קצת נקודה רגישה, אבל היא אמיתית, שבסופו של דבר תורה לא יכולה להיות מנותקת מהקדוש ברוך הוא. תורה היא דיבור של תוירו, שאחוז בנויסן התוירו, וקשור לנויסן התוירו. אבל אם יש מצב שאדם לומד תורה, והוא מתייחס לזה כחוכמה נטו, זה דברים חכמים, דברים מדהימים, דברים יפים, אבל הוא לא מחובר לנויסן התוירו שנמצא בתוך הלימוד תורה, זה אין תורתו נחשבת לכלום. דרך אגב, זה מה שאנחנו מוצאים בחזל, שחזל אומרים לנו, כנראה שזה הפשעת גם כן, שאנחנו מוצאים בחזל, שלא יברך ובתוירו תחילה. הם למדו תורה.
על עוזבו מסטוירוסי. הם עזבו את התורה, עזבו את התורה שלא ברחו והתורה תחילה, נכון? מי יוי שחכם ויובי נזויז לאשר דיבר פי השם אילוב ויגידו על מור ודו האורץ ניצסוך המדבר מבלי אויבר ויואי מרשם על עוזבו מסטוירוסי אשר נוסעתי לפניהם. כן, עוזבו מסטוירוסי, אומר מחזל, מה הבעיה? שאלו לנביאים, שאלו לחכמים, שאלו למלאכי השרת על מה עבדה הארץ, ואף אחד מהם לא ידע לענות. אף אחד מהם לא ידע לענות. עד ששאלו לקדוש ברוך הוא בעצמו, והקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, על עוזבו מסטוירוסי שלא בירכו בתריו תחילו. אז אומר, מה בעצם הטעין פה? עוזבו מסטוירוסי, לא בירכו בתריו תחילו. מה הבעיה בברכה? אז כמו שהבח כותב, וכמו שהרבה מפורשים מסבירים, הנקודה היא, יש תורה שהיא נתפסת כחוכמה לבד, ויש תורה שמחוברת למתן התורה. כשיש עוזבו מסטוירוסי, עזבו את התורה, הכוונה, למדו תורה, אבל לא היו מחוברים, ונותן התורה. והוא אומר, ברגע שדיבריתו אירו, אם אין האדם זוכר נותן התורה, אין חוכמתו נחשבת לכלום. ולכן, הציב השם יזבורך, שהאדם לא יוכל לחיות ולא מאכל. פה אנחנו חוזרים לסוד האוכל. למה הקדוש ברוך הוא ברא במציאות העולם שאדם לא יכול להסתדר בלי אוכל? זה המציאות, נכון? בן אדם מתעסק סביב אוכל המון. קם בבוקר, הוא צריך לאכול. בערב, הוא צריך לאכול בצהריים, הוא אוכל. אגב, אם יום אחד הוא לא אוכל, הוא כבר לא מרגיש טוב. הוא עובד בשביל שיהיה לו אוכל, ואוכל, ואוכל, ואוכל. הוא מתעסק סביב האוכל כל כך הרבה. למה? למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצורה כזאת שהוא כל הזמן צריך להתעסק סביב אוכל? אומר, לכן הציב השם יזבורך שהאדם לא יוכל לחיות בלא מאכל. למה? בשביל לתת לאדם את תחושת חוסר האונים. כדי שיהיה חסר ויוצרך השתדלות רב ויזכור את המשפיע. בן אדם, אם הוא היה חי בצורה שהוא לא צריך אוכל, הוא היה יכול לחיות בשוונג אחד כל החיים שלו. הוא מרגיש טוב עם עצמו, הוא מרגיש טוב עם עצמו, והכל טוב, והכל הולך, והכל זורם, והוא יכול עוד איכשהו לחשוב שהוא בא לבית פה. מה קורה? בן אדם רואה שהוא תלוי במשהו חיצוני כל הזמן. הוא תלוי בלקבל אוכל מבחוץ כל הזמן. כי אם הוא לא מקבל את האוכל הזה מבחוץ, אם הוא לא יאכל, הוא לא יחיה. צריך השתדלות גדולה, צריך כל הזמן לעסוק במשהו בשביל לקבל. זאת אומרת, אני חסר, אני לא המשפיע. יש משפיע מעליי שהוא זה שנותן לי. ויזכור את המשפיע. וזהו מיילס ישראל. וזהו מיילס ישראל. המעלה של עם ישראל שזוכרים תמיד במשפיע הטובה, וגם כשאתה אוכל, כמו בתורה אמרנו שצריך לברך, והברכה נותנת לך את הזיכרון מי משפיע התורה, מי הוא נותן התורה, ואז יש לך תורה מחוברת לנותן התורה, אותו דבר גם באוכל. כשאתה מברך על האוכל, אתה בעצם זוכר מי משפיע האוכל. מי משפיע אתה? ברוך אתה השם, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. ברוך אתה השם, המוציא לחם מן האורץ, בוירי פרי יועץ, מלך העולם, בוירי פרי הגופן. אתה כל הזמן זוכר מי משפיע הטובה, ועל ידי זה מקבל הפנימיות מהמאכל. כי יש בכל מאכל יש פנימיות, כל מאכל יש אור פנימי, ואת לברר את פנימיות המאכל זה על ידי הדבר הזה של לזכור את נותן המאכל, לזכור את מי שנותן את האוכל הזה, מי שמשפיע את האוכל הזה, ואז אתה מגיע לפנימיות המאכל. כי באמת בכל דבר יש סגולה פרטית, כמו יין שמשמח הלב, כמו שכתיב ויין ישמח לבב אנוש, ותמרים מסיר הדאגה כדי יסבא גימורה. וכן להיפוך, יש דברים שכתוב בגמורה, קמחא דסרעי כושל לקוקיאנו. אפילו זה גם כל מיני מחלות. וכן מה שיש חמשת מיני דגן. אומר כל החמשת מיני דוגון, הכל יש בזה עומק. יש בזה עומק. שדווקא במינים אלו יקבל לאדם כוח וחיזוק. וכן מה שאומרו ששיעור כזייס. יש בזה משהו מסוים, יש בזה תוכן מסוים. למה? מה קשר כזית? ששמן מורה על ראשית חוכמה מאירס השם. ולכן כל דבר אנחנו בודקים לפי הראשית של הדברים, שזה קשור לשמן ולשמן, שזה בעצם הסוד של הזית. לכן כל דבר בודקים בשיעור כזית. טוב, תראו, שזהו כל העניין. בוא ניקח את זה ככה. הייתי מוסיף פה קטע מרוח חיים, בשביל להבין את הדברים האלה יותר לעומק. קטע מרוח חיים, שרב חיים ולוז'ן מביא מדברי האריז"ל. שלושה שאכלו על שולחן אחד. ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזיב חיימי עזים שנאמר, כי כל שולחון הישמוד הוא קיצוי בלי מוקים. שלא יש שאוכלו על שולחון אחד. ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אוכלו משולחון של מוקים שנאמר, וידבר אליי, זה השולחון אשר לפני השם. בא רב חיים ולושינר ומביא מדברי אריז"ל. בפסוק, בפרשס עקב, כתוב,
ויענכו וירעיבכו ויאכילכו יסמון אשר לא ידעת ולא ידעון אבסכו למען הידיעכו כי לא היה ללחם לבדו יחיה אדם כי על כל מועצו פי השם יחיה אדם מסביר הארי הקדוש מה זה כי לא ללחם לבדו יחיה אדם כי על כל מוצא פי השם יחיה אדם לא ללחם לבדו אלא על כל מוצא פי השם שיש בלחם זאת אומרת ככה לא מדובר פה על שתי דברים שונים לחם ומוצא פי השם לא זה לחם ומוצא פי השם שיש בתוך הלחם זאת אומרת ככה כל דבר בעולם מאיפה הוא חי מאיפה הוא מתקיים מהחיוס שהקדוש ברוך הוא משפיע לו מהחיוס שהקדוש ברוך הוא נותן לו כל דבר בעולם כל קיום בעולם הרי הקדוש ברוך הוא יויצר הורים זה מה שנראה בחוש אבל המציאות הוא שהוא בוירי רוח הוא כל רגע ברגע בורא את העולם מחדש מזרים לו את האנרגיה שלו מחדש ובלי זה הוא לא היה קיים בכלל הקדוש ברוך הוא בורא יויצר את הכל ובורא את הכל בכל רגע ורגע המחדש בטובוי בכל יום תומד מעשי וריישיס הוא מחיה את העולם כל רגע ורגע עכשיו, ולכן, אם עכשיו האוכל הזה קיים יש פה אור אלוקי, ניצוץ אלוקי, אנרגיה אלוקית שמחיה אותו כשאנחנו מדברים על האנרגיה האלוקית הזאת לחם, פיתה, יש בו אנרגיה אלוקית יש בו מויצו פי השם, כן? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בהי ברום הוא אמר יהי אור ונהיה אור הוא אמר נעשה אדום הוא אמר תדשי אורץ ומזה גדלו כל הצמחים ועד היום הזה כל הפירות ואיץ אוי זה פרי למין היה שעוזר ריבוי למין היו היה פה דיבור של הקדוש ברוך הוא אז יש פה מויצו פי השם יצא הפה של הקדוש ברוך הוא דיבור שברא את העולם והמויצו פי השם הזה קיים עד היום בחומוס ובלחם ובפיטה ובקולה הוא נמצא בתוך הדברים האלה כשאנחנו באים ואוכלים את הלחם מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בעצם לוקחים את שתי החלקים גם את החלק הפיזי שקיים פה וגם את החלק האלוקי, רוחני, המויצופי השם שנמצא פה הגוף מתפרנס ממה? מהחלק הפיזי מהבשר, מהלחם, מהחומצות אמינו שנמצאות בלחם הנשמה מתפרנסת מהמויצופי השם שיש בלחם והחיבור ביניהם מפרנס את החיבור שיש באדם בין הנשמה לגוף כך מסביר הארי הקדוש זה הדרך שבה הדברים עובדים עכשיו מה קורה כתוצאה מזה? אם בן אדם נניח אוכל לחם, לחם מאיפה הוא מגיע? הוא צומח, נכון? הוא צומח. האדם הוא מדבר, הוא יהודי. נוצר פה מצב של נלקח צומח, התעלה להיות מדבר. יש את חוק שימור האנרגיה, מכירים? טוב, לא ניכנס לזה. יש חוק שימור האנרגיה, זאת אומרת לא רק חוק שימור החומר, אלא גם אנרגיה, בעצם אף פעם לא נפסדת, היא רק... פושט את צורה ולובש את צורה אבל נראה לי שלפי הרעיון הזה זה משל מאוד יפה לעניין שלנו כל אנרגיה שבעולם היה פה כבשה, הייתה פה לא יודע, היה פה חומוס, מה קרה לו? איפה הוא נעלם? הוא לא נעלם האנרגיה שהייתה בחומוס הזה עדיין קיימת, היא היום חלק מהאנרגיה שנמצאת באדם, אנרגיה קינטית, אנרגיה פוטנציאלית, לא משנה איך זה עובד לא נכנס עכשיו, אבל זה עובד במציאות האנרגיה הזאת עדיין קיימת באדם והיא באה לידי ביטוי, אם הפעולות של האדם הן פעולות קדושות פעולות שמחוברות למשפיע, לקדוש ברוך הוא, הן פעולות אמיתיות, פעולות של קודש, מה קורה? החומוס הזה, שהיה חומוס פשוט צומח, הפך להיות דבר קדוש. תחשוב שכהן גדול אכל חומוס, מה קורה? החומוס הזה נכנס לקודש הקודשים. הוא מגיע לקרבת השם ברמה לא פשוטה. והוא זה שגורם את הכניסה לקודש הקודשים, כי האנרגיה הזאת שנוצלה בשביל הכניסה לקודש הקודשים, האנרגיה שנוצלה ללימוד תורה, האנרגיה שנוצלה לכל דבר אחר שבקדושה, זה כוח של האדם. זה כוח שהאדם עושה אותו על ידי הפעולות שלו. זאת אומרת, האוכל התעלה, הפיתה התעלתה, הקולה התעלה. הוא הגיע למקום אחר, חי, בהמה. כן? המאורץ, אסור לו לאכול בשר, כי הוא לא מעלה אותם. אבל תלמיד חוכם, או אדם שמחובר לקדושה, שאוכל בשר, לוקח כבש ועושה לו טובה עצומה, הוא מעלה אותו למקום הרבה הרבה יותר גבוה ממה שהוא היה. הוא מעלה אותו מלהיות כבש, להיות אדם קדוש שלא מתורה. בסדר? עכשיו, אומר רב חיים הלוש, מה קורה? אדם יושב ואוכל. שלושה שאכלו. אם יש ביניהם דברי תורה, כמו שרשי בברוך הזה נסביר, אפילו הם מברכים ברכז המוזוין, הם מכירים במשפיע הטויבו, הם מחברים את האדם קדוש יותר, הוא בעצם מחבר את כל האוכל הזה אל הקודש, מחבר אותו לשורש שלו, מחבר אותו לנותן. וכשזה הכל מתעלה, אז זה כמו מזבח. מה זה מזבח? מה זה קורבן? היו לוקחים קורבן, לוקחים בהימה, שוחטים אותה, מקריבים אותה לקדוש ברוך הוא, מלשון קרבה, מקריבים אותה לקדוש ברוך הוא, זה קורבן, זה גם מקרב את האדם, אבל הזכות הכי גדולה לכבש ולעלות על גבי המזבח להיות קורבן לקדוש ברוך הוא.
כן? זה הזכות הכי גדולה. כן, יש תיאור מאוד מעניין של הרב הירש, שמתאר את שתי השעירים שעומדים בחצר בית המקדש, ושמים גורל, ועל אחד שמים לשם, ועל אחד שמים לעזאזל, ואז זה שעומד שם לעזאזל, יועמד חי לפני השם לחפר עולוב. ושלח אותו לעזאזל המדבר. אז הוא עומד שם ומחכה, ופתאום הוא רואה שלוקחים את החבר שלו, זה שעלה לו גורל השם, שוחטים אותו, לוקחים את הדם שלו, ומערבבים, וזורקים אליהם על המזבח, וכל מיני סיפורים. והוא חושב לעצמו, וואי, תראה איזה מסכן. ואז בא מישהו, לוקח אותו, מוציאים אותו על גשר, כולם עומדים מלמטה ומסתכלים, מוציאים אותו על גשר, והוא הולך לטיול במדבר, והוא מרגיש את עצמו כל כך טוב. ראית החבר שני המסכן, הצול הזה, אתה מבין? דפקו אותו, שחטו אותו, ושמו אותו שם על איזה, שפכו לו את הדם, ואני יוצא לטיולים. אני יוצא לטיול, והוא מסתובב, והולך וזה, והולך במדבר, ועוברים דרך כל מיני סוכות בדרך, מציעים להם אוכל, והכבש הזה, והעז הזה, כן, צעיר עיזים. העז הזה מרגיש ממש מצוין עם עצמו. עד שבסוף לוקחים אותו לראש ההר ודוחפים אותו למטה, ולא מגיע לחצי ההר עד שנשאר עצמות עצמות, איברים איברים. ואז מתברר שהוא היה שעיר לעזאזל, והשני זכה לעלות להיות קורבן לשם. אבל לא תמיד רואים את זה מיד, זה תהליכים שלוקחים זמן עד שרואים אותם. בשלב הראשון זה כן יכול להיראות ככה. עכשיו, הזכות הכי גדולה לכבש, זה, לא שמעתם את זה אף פעם? תירוש של הרב הירש, מאוד מאוד מעניין, הוא מתאר את זה ממש בעריכות. בכל אופן, אבל זה הזכות הכי גדולה לבהמה, להיות קורבן לקדוש ברוך הוא, להיות קורבן לקדוש ברוך הוא. כשאתה אוכל עכשיו בשר, סטייק או מה שלא יהיה, ואתה באותו זמן מתקרב ומברך על זה, ומתקרב לקדושת, שלא יש לשלוח לו על שולחן נכון, ואומרו עליו דברי תוירו. ברוכס, זה מה שצריך. כאילו אוכלו משולחון אוי של מוקוים, שנאמר וידבר אליי, זה השולחון אשר לפני השם. שולחן של האדם דומה למזבח. אתה מעלה את כל הבהמה הזאת, מביא אותה אל הקדושת. לעומת זאת, מה קורה במצב אחר? אז פה אנחנו צריכים להיכנס עוד דבר. כשאדם אוכל, התהליך הפיזי שקורה עם אוכל, החלק הטוב של האוכל הופך להיות חלק מהאדם, והפסולת יוצאת, ולכן היא נקראת צועה, כי היא יוצאת מהגוף, החלק הפחות טוב, הפחות חיוני, מה שהגוף לא צריך, או החלק שנוצל, שהוא רק היה רכב שעליו יבואו החומצות אמינו והחלבונים והפחמימות והדברים הטובים שהגוף צריך, אז הוא גמר את התפקיד שלו, הוא זורם החוצה, הוא יוצא החוצה, נכון? ככה הדברים עובדים. כשהאדם אוכל, והוא לא אוכל בקדושה, אתה יודע מה הוא עושה? דבר ראשון, זה כמו לקחת בהמה ולהקריב אותה לעבוד אזור. אתה לוקח את החלק הרוחני שבבהמה ומוריד אותו נמוך. אתה לוקח לא רק את החלק, עד היום הבהמה הזאת הייתה חלק רוחני וחלק גשמי. היה מויצופי השם שנמצא בתוך הבהמה, והיה את הבהמה עצמה, שהיא בהמית, אבל יש בה מויצופי השם. כשאתה אוכל בקדושה, אתה מעלה אפילו את החלקים הפיזיים, החומריים, אל הקדושה. לא רק את המויצופי השם. כשאתה מוריד השם משמור, אוכל בלי ברוכה, אוכל בלי שלא יש לשלוח לו על שולחן ולא יאמרו לו דברי תוירו, זה כאילו אוכלו זבחי מתים. מה זה זבחי מייסים? זבחי מייסים זה בעצם לאכול אבוידה זורה. לאכול קורבנות של אבוידה זורה. קורבנות של אבוידה זורה זה בעצם לקחת את ה... קדושה ואת המויצופי השם שנמצא בתוך הדבר ולהוריד אותו יותר נמוך. ולכן זה גם נקרא זבחי מייסים, כי זה בחינה של מוות, הם פה חיים. זה רק להוריד את זה למקום של מוות, זבחי מייסים. מה הפוסוק שהמשנה מעמידה לדבר הזה, מצשתלת לעניין הזה, צושתל, מה? כי כל שולחונויס מולאו, כי צויו בלי מוקויס. לקחת בהמה שלמה והפכת אותה לקיצויו. אין פה שום דבר חיובי, אלא הכל נהיה שלילי לגמרי. כי כל שולחון השמאל הוא קיצויו בלי מוקד. יש פה רק ירידה ורק צויו בדבר הזה. זה בעצם הנקודה כשהאדם מתנהג עם האוכל בצורה הלא נכונה. עכשיו, בסופו של דבר, הסיפור הזה של אוכל הוא לא רק האוכל. זה כל מציאס החיים שלנו. כל ההתמודדות עם העולם הזה והשימוש בעולם הזה, זה המקום הזה שבו האדם בעצם מצד אחד יכול לקדש את העולם, וכלשון המסילס השורים, ונמצא כל העולם מתעלה עמו, ולעומת זאת, אם הוא יורד, ונמצא כל העולם יורד ביחד איתו. אדם יכול להפוך את כל העולם למקדש ולמזבח, כמו פרק חובו במסילס השורים, או להגיע רחמנא ליצלן למצב הפוך, שהוא מוריד את כל העולם כולו למקום מאוד מאוד נמוך. עכשיו הוא אומר, זה דבר אחד, שנמצא בכלל באוכל, זה מה שהאריז"ל לימד אותנו ברב חיים, אבל לא שאני מדבר. האיש ביצור בא ומוסיף שתשים לב שזה לא רק כללי, אוכל וההתנהגות בעולם, להעלות או להוריד.
אומר, לכל אוכל יש סגולה פרטית משלו. יין ישמח לבב אנוש, זה לא מקרי. זה לא, אוי, יין ישמח ויין... לא, לא. יין יש עוצמה גדולה מאוד. הוא יכול להביא את האדם לשמחה של קדושה, והוא יכול להביא את האדם לשמחה של השם ישמור ההפך, שהיא הבלבול הכי גדול בעולם, שזה נקרא הוללות, וזה דבר נוראי. בסדר? עכשיו, היין הזה, בגלל העוצמה הגדולה שיש לו, חשוב מאוד לזכור את הנותן בצורה הכי חזקה שיש. ולכן תקנו לו ברכה מיוחדת של בר פרי הגופן. כי יין ישמח לבב אנוש, כי יש לו עוצמה חזקה מאוד. ושם אם אתה שוכח את הנותן, זה השם ישמור. תמרים, מסיר הדאגה. יש להם תכונה של עשרה דאגה. יש דברים, אוכל שהוא מסוכן יותר, קל יותר, טוב יותר. יש מלא מלא סוגים. וכל הסוגים האלה, כל אחד יש לו את המשמעות משל עצמו. והמשמעויות האלה משתנות. מה שיש חמישה מיני דגן, נכון? שעליהם מברכים המויצי ומזוינויס ומאין שולויש, יש להם ברכות מיוחדות, יש בזה עומק. שדווקא במינים אלו יקבל האדם כוח וחיזוק. כן? זה יס ודייטי, כמו שזה נקרא בגמורה. אין תינוק קורא אבא עד שטוען טען דגן. ולכן עד אז גם הטיטול שלו אפשר עדיין לברך. כל זמן שהוא לא אכל מחמישה מיני דוגן. חמישה מיני דוגן יש בהם כוח מאוד מיוחד. זאת אומרת, הם נותנים לבן אדם כוח וחיזוק. היות והם נותנים לבן אדם כל כך הרבה כוח, הם מעצימים את הגוף של האדם ואת הדעת, השכל התחתון של האדם, חשוב הרבה יותר לברך עליהם במודעות הרבה יותר גבוהה. ברכות מיוחדות, ברכה אחרונה מיוחדת, והכל בשביל עוד יותר לזכור את הקדוש ברוך הוא, לזכור את המשפיע, לזכור את הנותן. כי תכלס זה כל האדם. כי עיקר לזכור את הנויסן בכל דבר. לחיות עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, יש דברים ש... הקדוש ברוך הוא שם אותנו במקום שהמשחק הוא להתרחק ובכל זאת להתקרב. להיכנס למצב, למערכת שהיא מרחיקה אותנו מהקדוש ברוך הוא, אוכל והכל. אז עצם זה שאנחנו צריכים אוכל, זה מזכיר לנו שאנחנו כן צריכים את הקדוש ברוך הוא. אבל כשאנחנו אוכלים, פתאום אנחנו רואים שתהליך האכילה שלי גורם לי לסובה ולעוצמה ולכוח ולחוזק ולשמחה. אז אני אתלה את זה במה? ביין, ובי, שאני קניתי את היין. ואז אנחנו חייבים לחזור עוד פעם לקדוש ברוך הוא, שזה התהליך של ברכה. זאת אומרת, זה תהליך שכל הזמן מתגלגל. אתה נכנס ויוצא ונכנס ויוצא, כי זה העבודה, זה האדם. זה המקום שלנו בחיים. לקחת את הדבר שקיים בעולם, לזכור את הנויסן ולהזכיר את שמו על זה. אם זה תוירה, אם זה אכילה, אם זה כל דבר. וכן מה שאמרו שיעור כזייס. זאת אומרת, הכל גם כן מזכיר, הנה, שיעור כזית, כל דבר. מה זה שיעור כזית? כזית. מה זה זית? All of amount, yeah. כאילו, זה משהו מאוד מצחיק, תתחיל להגיד לאנשים, אתה יודע, בליל הסדר על מצוות. בעברית אתה לא שם לב לזה, כזייס נהיה מיום בפני עצמה. אבל אם יש לך ציבור של דוברי אנגלית, אתה אומר להם, לא, צריך מצה בגודל של, של זית. הם כולם, אתה יודע, פותחים עליך עיניים, זית, כאילו, מה הקשר? איפה? לא, זה מה עושים מצה? כאילו, לא, פגשת את זה פעם, ראית את זה? זה דבר שלא, כאילו, all of amount, אתה צריך כמות של פרי, זית. כאילו, כמות הפרסק, כאילו, מה קשר הפרסק פה? ממש מסתכלים עליך ככה. זאת אומרת, תכלס, יש בו רעיון, אנחנו אמנם ברוך השם התרגלנו לזה כבר, זה כל כך פשוט לנו ש... אתה יודע, איך אומר אותו בן אדם נעמד, שמע, אתה יוצא או שאני מוציא אותך? הוא ממש נעלה, הוא אומר, כן, לא, אתה יוצא ידי חובתי, ידי חובה על ידי, או ש... אני מוציא. יוצא ידי חובה לבד, או שאני מוציא אותך ידי חובה? אבל בן אדם נעמד, הוא אומר, שמע, אתה יוצא או שאני מוציא אותך, כאילו, מה עשיתי עכשיו? זה סתם, התרגלנו כבר לשפרח, אז זה שונה. אבל מה הרעיון באמת? למה זית כל דבר? למה כל פעם שאתה בא לאכול, התורה רוצה שאתה תחשוב אם יש פה כמות של זית או לא? יש פה רעיון עמוק בדבר הזה. כי זית מרמז על חוכמה. שמן זה רישיס חוכמו, שמן מראה על רישיס חוכמו ירס השם. ההתחלה של כל הדברים היא חוכמוס או יסבורך. זה רמוז בשמן, זית. ולכן כל דבר שאתה אוכל, חוץ מזה שאתה מברך את הקדוש ברוך הוא על האוכל, חוץ מזה שעצם זה שאתה אוכל זה דבר שאתה מודה עליו, מודה לקדוש ברוך הוא עליו, אתה גם בכמות של האוכל תחשוב על השורש של האוכל. והשורש של האוכל זה הרי שישרוך מהירת השם. שעל זה הוא כל העניינים, כל העניינים האלה, שיש כל כך הרבה פרטים מסביב, שלא יאמר האדם, שאדם לא יאמר כוי חיבו יצם יודי. רק יזכור שעל כל מויצו פי השם יחיה אודם. על כל מויצו פי השם יחיה אודם, אז הוא מפרש את זה, רק יזכור שעיקר החיות היא המויצו פי השם שנמצא בעומק כל דבר. כל דבר בעומק יש לו מויצו פי השם, וזה החיות של הדברים. ועל זה מברך האדם שיושפע לו כוח וגבורה ממה שקיבל לתוכו,
שיוכל לעבוד בכוח זה, זה השם יזבורך, מריות, ואני מקבל פה השפעה רוחנית. אם אני מקבל השפעה רוחנית, אז זה העצמה רוחנית. אם אני יכול לעבוד את השם יזבורך יותר טוב, כמו שכסיב, כי וי ירבו יומך, וסיפו לכו שני שחיים, כי וי ירבו יומך, כשאתה מקבל כוח מהקודש ברוך הוא, ירבו יומך, זה מוסיף לך ימים, זה מוסיף לך כוח, מוסיף לך יכולת לעבוד את השם יזבורך. בוא נסכם, מה תכלס, עמדנו פה דרך אחד היסודות הגדולים, למרות שזה קצת כבד, אבל זה יסוד גדול מאוד. לזכור את הקדוש ברוך הוא, לזכור את הנויסן בכל דבר. אם זה לימוד תורה, אם זה אכילה, אם זה כל דבר שקורה בחיים. לראות, להסתכל לעומק של הדברים, ולראות שהקדוש ברוך הוא נמצא שם בתכלס, הוא נמצא שם בעומק של הדברים. יופי, תודה רבה.